המסר העיקרי שלי שיש לי דרך להפיק מידע שאני קורא לזה להערכת המצב הלאומית. לבוא ולהגיד לראש הממשלה, תדע לך, אתה רואה את החייכן הזה סיסי, האיש הזה הוא רע, הוא רשע, הוא חושב איך הוא יקבור אותך. יש בסיני ואל-עריש 100 טנקים, למה אתה מחזיק את זה שם? איזה צורך הם ממלאים לך? למה אתה רומס את ההסכם רק בשביל לרמוס אותו? ובזה אני ייחודי. ואני, מה ששנותיי מתקדמות, אני לא יודע כמה זמן אני לא אתהלך כאן באזור הזה. שאני חושש שהידע הזה, ששנותיי איתמו מן הארץ, הוא יובד לאנושות. זה חרפה בחיל מודיעין שהוא לא יודע לך כמה אויבים יש לו מולו. שמצרים זה בראש מעייניו. אז זה נכון שהקדשתי הרבה מחיי, כמעט יותר מ-60 שנה אני עוסק במצרים. אבל מצרים כמצרים לא ממש מטרידה אותי. מה עוד שבשירותי הצבאי, כשעליתי לגדולה, הייתי אחראי על כל המזרח התיכון, כולל איראן. אז ככה שהנושא המצרי הוא חלק מכלל הנושאים שהעסיקו אותי כשהייתי בשירות, כלומר בחיל המודיעין. מה שמעסיק אותי באמת, זה הידע שצברתי על איך עושים מודיעין, שאני חושש שהידע הזה, כששנותיי איתמו מן הארץ, הוא יובד לאנושות. זה קצת נשמע בומבסטי כזה, וזה האנושות פתאום. כן, אבל זה מה שאני חושב. אני מאמין לך. כן. גם בזה שאתה חושב ככה, כן. וגם בזה שזה באמת ככה. כן. ואני אשמח לשמוע על זה. אני ידעתי שאנשים כשמדברים על מודיעין, רואים בעיני רוחם איזה מרגלים בחדרי נסתרים, בחדרי מיטות, רוקחים מזימות, סודות, מהמיטה או לא מהמיטה, תככים. ואני כתבתי ספר יש בו כ-30 חשיפות כאלה שאנשים אוהבים לראות, איך עשינו את זה, וכל זה על מנת שאנשים יקראו את הרעיונות שלי על מה אני חושב איך עושים מודיעין. אני במלוא חוסר רצינות רואה את עצמי כמתאים להיות ראש אמ"ן, למרות שהדרגה הצבאית שלי יחסית זוטרה, אבל אני חושב שיש לי במודיעין התמחות וידע שאין לאף אחד ביקום, אני חושב. שאני אומר שאין לאף אחד ביקום, זה גם לא רק בצבאות זרים, למרות שאני כמובן לא חקרתי צבאות זרים, ויכול להיות שבצבא הסיני יש מישהו שחושב כמוני, או עובד על דברים שכמותי. וזהו, אני רוצה בעיקר לקדם את העניין המודיעיני, שזה הפקת מודיעין מתשתיות. היום, עבודת המודיעין שנעשית היום, היא נעשית במה שאני קורא, בכלים של המאה ה-19. עושים מודיעין כמו שעשו לפני בערך 200 שנה. מאזינים, האזנות יש כבר שלמה המלך, כבר מדבר על האזנות ודחשושים וגנבת מסמכים ותוכניות כל זה קיים. מה שמאפיין את המודיעין מראשית המאה ה-19 זה שנכנסה המצלמה לעולם. והמצלמה מאפשרת לאסוף נתונים על מעשי בני האדם. אם בעבר נפוליאון רצה לכבוש נניח את עכו, מה שהוא עשה, הוא עלה על סוס, לא היה לו קמן, לא היה דבר כזה קמן, או כל מיני... זה משרה חדשה שקיימת ב100 שנה, 150 שנה האחרונות, הוא עלה על הסוס. סבב את חומות עכו, הוא גנרל, הוא יודע איפה להביט, הסתכל פה, הסתכל שם, אמר פה זה חלש, מפה אני יכול לעשות כך. עשה כזה סיבוב 1 או 2, כינס את המטה שלו,
התייעצו, אמרו, אני חושב כך וכך, וגיבשו תוכנית מבצעית. היום, כל אחד יכול להיות נפוליאון, בגלל שמה שהוא ראה בעיניים, כל אחד רואה בצילומים. והחידוש של המאה ה-21, זה שהתמונות האלה הן פתוחות לציבור. עד אז, כל גופי המודיעין, לא חשוב מי, גם צה"ל, גם הגרמנים, הרוסים, את צילומי האוויר היה, כולם כתוב עליהם סודי. זה היה סוד לדעת א', שבכלל צילמתי, מתי צילמתי, ומה איכות התמונות. יכול להיות שבאמת שמטוס שלי עבר מעל ברלין, אבל הפילים נדפק, לכן הכל סודי, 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 סודי. ומהראשית המאה ה-21, גוגל ארת' נותן תמונות בחינם על כל נקודה ביקום. אם אני רוצה עכשיו לחפש את קברי אבותיי בקייב, אין לי שום בעיה, בתוך דקה אני מגיע לקייב. ומאתר את בית העלמין שבו, לא יודע. את המידע הזה יש רק לי בעולם. זה לא צנוע, זה לא יפה להגיד, אבל ככה אני חושב. המידע הזה, זאת אומרת... איך להפיק מידע ממה שרואים, ולהשליך אותו על העשייה הצבאית. להפוך מודיעין למבצעיות. לא, מודיעין הוא לא בהכרח מבצעים. מודיעין, סך הכל של התפקיד של המודיעין, זה להיות העיניים של המפקד. המפקד היום לא יכול להתרוצץ על הסוס ולסרוק את כל לבנון או את כל איראן, ולחפש את כל הטילים שלה ואת כל הרקטות וכל הזה. איש המודיעין עושה לו את זה, הוא העיניים שלו. אז היום אנשים כן יודעים, זה כן צה"ל יודע, שאין מבצע בלי צילום אוויר. כל לוחם זעיר במ"כ יודע שיש תצ"א, וגם בצילומי, בטלוויזיה רואים של הטייס נותנים תמונה, והפצצה יורדת והבית מתפוצץ. אני נותן לכם כאן 28 פרשיות חודרניות, שאיש לא עלה עליהם בין כותבי ההיסטוריה, בגלל שאני הייתי שותף לעשייה הזאת. אני למשל עשיתי את המודיעין לאנטבה. אז המבצע הכי מצולם, הכי מושרד בהיסטוריה. כן. הפשיטה הכי... מי שעשה את תיק המודיעין, אני לא לוחם, מי שנתן ללוחמים תיק עבה, ואמר להם, אם תפתחו את זה, תדעו כל מה שצריך לעשות על כיבוש אנטבה, זה אני. זה בתוקף תפקידי, זה לא אני זה. כן. זה צוות של 18 איש, לא משנה, ומסביב עוד מעטפת. אני מדבר על אני מבין. אז רגע, אבל אני לא מדבר על המבצעים, אני אומר שאני מהצילומי אוויר, מזה שאני עוקב אחרי תשתיות, אני יכול להגיע למידע שכל שירותי המודיעין האחרים לא יכולים להגיע. לכל סוג של מודיעין יש לו את היתרונות ואת החסרונות. להאזנה יש לה יתרונות. החיסרון המרכזי של הצילומי לוויין, זה שמצלמים רק מה שבני האדם עשו. כלומר, אין לו בצילומי לוויין דרך להגיד, נשיא מצרים חולם עוד 30 שנה להקים כור אטומי. זה יכולה לספר איזה אשתו, אם היא עובדת אצלנו, כן. על החלומות של בעלה. זה יכולים להגיד אלה שעובדים איתו עם סיסי, שהוא התבטא ואמר, כשאני אהיה גדול, יהיה לי כור. כן. זה אני לא רואה, זה המגבלות, לכל מטריה יש לזה. אבל ברגע שכף טוריה ננעצה באדמה, זה מראה שמישהו עומד להגשים איזה משאלה שיש לו בחיים. או שהוא רוצה לטעת עץ, או שהוא רוצה לקבור את החבר שלו. עם המכה הזאת של הטוריה בקרקע, המסר העיקרי שלי שיש לי דרך
להפיק מידע, שאני קורא לזה להערכת המצב הלאומית. לבוא ולהגיד לראש הממשלה, תדע לך, אתה רואה את החייכן הזה, סיסי, איש קטן, כולו התנהלות אבהית. האיש הזה הוא רע, הוא רשע, הוא חושב איך הוא יקבור אותך. אז אותו ביבי יגיד, איך אתה יודע את זה? איתי הוא מדבר בסדר, וכל הקמנים והראשי המן הם לוחשים לי באוזן אחרת. ואז אני אומר לו, הנה ההוכחות, א', ב', ג'. כן. ובזה אני ייחודי. כן. ואני, כמה ששנותיי מתקדמות, ואני לא יודע כמה זמן אני עוד אתהלך כאן באזור הזה, אני חושש שאם זה פשוט יהיה כמו הספינקס. אף אחד לא יודע מה קרה לה, איך הם עשו את זה. כן. או כל מיני כאלה. אז האם אתה מעוניין שנשתמש בפלטפורמה כרגע בשביל להנציח? יש ויכוח בציבוריות, גם בין אנשי המודיעין, מזה דורות, כיצד מודיעין, כיצד אומה צריכה להיערך לעתיד. בדרך כלל כשאומה נערכת לעתיד, היא שואבת נתונים גם מהצבא, מאנשי המודיעין, והם אומרים לו, תשמע, הצבא הסורי הולך להתעצם, ובקרוב יהיה לו 200,000 פצצות חודרות בונקרים כאלה וכאלה. התהליך הצבא הסורי נמצא, ייקח לו 5 שנים, כלומר, ראה את עצמך במצב חדש עוד 200 שנה, שבצבא סוריה שהוקע, ולמעשה לא היה קיים עד לפני 2 יקום צבא חדש עם יכולות של 200,000 פצצות. ואז המדינה צריכה להחליט מה היא עושה, האם היא מפתחת 200 חיצים שיפילו את הפצצות האלה, או כל מיני כאלה דברים. וכל הוויכוח הגדול הוא, האם אנחנו בונים את המודיעין על פי כוונות, שאנחנו יודעים שסוריה רוצה להשמיד אותנו, ולכן, או שזה הכי טוב, אבל זה כשל כל ההיסטוריה, כולל ביום כיפור, כולל שמיני עצרת, שמחת תורה, לא יודעים את הכוונות, זה מורתע והוא מורתע, והאופציה השנייה זה על פי יכולות. כן. אומרים, עצם העובדה, אני לא יודע מה הוא חושב, אין לי דרך אמינה לדעת מה הוא חושב, וגם אם הוא חושב היום כך, מחר, בגלל אשתו, בגלל חברו, בגלל לא יודע מה, גם אם הוא חשב שהוא אוהב ישראל, אז הוא יתהפך. כן. אני לא רואה את זה רק כוויכוח, אני רואה את זה אתה ממש מתאר אפילו באיזשהו מקום את הקונספציה עצמה שמדברים עליה, שנשברה לאחרונה. אני חושב שהציבור מאוד פתוח כרגע לשמוע דברים כאלה. אז זהו, הקונספציה, לדעתי, כקונספציה שמוטלת לפתחו של המודיעין, היא שגויה. אתה לא יכול לצפות ממודיעין שיגיד לך כוונות. בגלל שזה משוואה עם כל כך הרבה נעלמים, ואין שום סיכוי שגם מה שהארגון שאתה בונה, שנקרא מודיעין, וכמה אנשים טובים שטסים וחכמים ויודע העיתים, אתה תדע את הכוונות, בגלל שהכוונות גם כל הזמן משתנות. הדוגמה הכי טובה זה המדרגות השחוקות של הרבנות בתל אביב. המדרגות שחוקות מרוב עשרות ומאות אלפים של זוגות שאהבו זה את זה, באמת אהבו זה את זה. אבל אחרי שנה, שנתיים, 10, החליטו שזה לא זה, כן. והם שוחקים את המדרגות בדרך להתגרש. כלומר, אתה לא יכול לדעת את הכוונות, בגלל שכוונות הם דבר שנזיל ומשתנה בהתאם. כן. האופציה השנייה, לבנות לפי יכולות, זה נורא נורא יקר. האם עכשיו בסוריה, אני יודע שהם עומדים לייצר 200,000 כלי טייס. אני לא יודע למה הם מיועדים, להפך, אני חושב שהם כרגע מיועדים לעיראק. האם בגלל זה אני עכשיו ייצר 200,000 חיצים, שכל עלות של כל אחד זה 3 מיליון
דולר? מעניין. אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שיש משהו שחסר לי בשביל להבין עוד יותר לעומק, זה, הכוונות הרבה פעמים מאוד פשוטות. לצורך העניין, באמנת חמאס כתוב בדיוק מה הם רוצים לעשות, ולא התייחסנו לזה. אז האם אתה מדבר על אותו מובן, או מה צריך להבין כוונות מעבר אם אני אסתכל על הכוונות, אז יגידו לך ככה, ואתה פתחת פעם את ספר התורה של היהודים, אתה לא יודע שהיהודים רוצים מהנהר הגדול עד נהר פרת, אתה לא יודע את זה, זה לא כתוב, אז מה אם זה כתוב? נכון. זה ככה, אתה חושב? אתה לא יכול להתייחס למילים כתובות, שחלקם משאלות לב וחלקם לא מעשיות. בכל מקרה, מה שאני מציע, זה שכלול, עד כמה שאני יודע, בלעדי שלי. זה לעשות תמהיל של הכוונות והיכולות. מה הרעיון? אני טוען שמניתוח התשתיות, אני אדע את הכוונות. וזה אין לאף אחד אחר, עד כמה שאני יודע, בקהילת המודיעין. אני אסביר את עצמי. אני אתן את הדוגמה של סוריה. סוריה עכשיו, אנחנו יודעים שהם בונים מפעל לרקטות. זה הידע. יש מקור, אומר עכשיו יש מפעל, ולפי ניתוח של קווי הייצור, המפעל הזה מייצר 50,000 פגזים, תוך 5 שנים יהיה לו 200,000. ככה. אז אנחנו יודעים שלסוריה יש פוטנציאל של 200,000 רקטות ארוכות טווח. זה שמדדנו ועשינו וכן הלאה. אני אומר, ניקח את המידע הזה ונראה איזה תשתיות סוריה בונה בכדי לעשות שימוש באותם 200,000 טילים. אם נראה שסמוך לגבול סוריה-עיראק נבנית שרשרת בונקרים אדירה עם משגרים לטילים, אז אנחנו יכולים להגיד שכרגע לפחות, עד שלא השתנו התנאים, סוריה אמנם בונה יכולות של 200,000 טילים ארוכי טווח, שכרגע מיועדים לשיגור לעבר בגדד. למה? בגלל הסכסוך העתיק שלהם על מימי הפרת, שהוא עוד מימי אספסיאנוס הראשון. זה סכסוך עתיק יומים על מים יש במזרח התיכון. אותו דבר ניקח הפוך. סיסי מלא חיוכים. מצד אחד הצבא שלו מתעצם. חיל המודיעין ומדינת ישראל אומרים עד עכשיו לפחות, עד מלחמת שמיני עצרת, אנחנו יודעים ממקורות שלנו שסיסי איש חייכן. אנחנו נפגשנו בו ושוחחנו בו פנים אל פנים. והוא אמר לנו שהוא לא חורש רע עלינו. כל מחשבתו תותים. אבל אנחנו יודעים גם שיש לו יכולות צבאיות מופלאות. אבל מכיוון שאנחנו יודעים שזה לא נגדנו, אז את מי זה מעניין? זה מה שאומרת צמרת אמן לפחות ב-30 שנה האחרונות. לא מעניין פשוט. זה שני כיוונים פתחת, אחד עם מצרים ואחד עם סוריה, כי אני מבין, לא, בשביל להבין. אז האם התשובה לשאלה שאתה שאלת אותי, האם אתה מקים בתגובה לתשתיות שלהם, אתה מקים מערך הגנה מפני הטילים בסוריה? התשובה שלך היא כן? לא. אני אומר, אני לא מסתפק בעצם הידיעה שיש נשק כזה שמאיים עליי. בוא נגיד, אם יש מדינה שאין לה נשק, אז סבבה. כן. עם ישראל יכול לשכון לבטח. אבל מה קורה אם כן יש לה נשק? עד עכשיו אמרו, טוב, אם יש נשק, בואו נבחן את הכוונות. נקים מערך מודיעין כזה שיאזין ויקשיב למה סיסי אומר עם זה ועם אשתו בלילה בחדר שינה, שמנו מיקרופון כזה וכל מיני קונסים ופטנטים וזה, ואנחנו נדע את מחשבותיו. ואם נראה שהוא רק חושב תותים, אז מה אכפת לנו? אני אומר לא. אנחנו לא נסתפק בזה, אנחנו נראה ונחקור את התשתיות שלו. והנה, אז יתברר לנו משהו מופלא. מי שקורא את התקשורת
הישראלית והמצרית, מקבל את הרושם השקרי בעליל, שהאיום הגדול של מצרים זה הסכר שבונה אתיופיה. אין עיתון שבארץ לא מצעיר מפני שאתיופיה בונה סכר, והסכר הזה עומד לגזול את מימיה של מצרים, וכמה שמצרים אין לה גשמים, היא רק חיה מהנילוס, הסכר הזה אמור לייבש אותה, וזה עילה למלחמה וכן הלאה, וכן כל דאגותיה של מצרים נתונות לסכל את המזימה האתיופית לבנות סכר באתיופיה, ולגזול את העם המצרי המסכן והנרדף, ובקרוב גם צמא למים. וזה נכון שהוא קונה נשק, אבל זה בשביל אתיופיה. מה שאני מציע זה, א', נעקוב אחרי ההתעצמות, אבל לא פחות חשוב, נלמד לעקוב אחרי התשתיות. והם אמרו לי, הנתונים שדקל אומר הם נכונים, אבל הפרשנות שלו היא שגויה. מצרים יראה מאתיופיה והסכר, וזו הסיבה להתעצמות המצרית. נכון, הם מודים שמצרים מתעצמת. הם מודים, אבל למה הם מתעצמת? בגלל שהולכים לגזול את המים, המדינה תיתן, ולכן הם קונים מטוסים וטנקים וצוללות, ולא משנה מה שהם קונים. אני אומר לא. זה לא מספיק להגיד, לתת רשימה מה שאני עושה, מה הם קונים ובכמה הם קונים, אלא בוא נראה איזה תשתיות. והנה, הפלא ופלא. למצרים אין גבול משותף עם אתיופיה. אם היא רוצה לעשות להרע משהו לאתיופיה, היא בדרך צריכה לעבור או מעל או בתוך שטחה של סודן. זה 1,000 על 1,000 קילומטר. כלומר, אם מצרים רוצה להרע לאתיופיה, היא צריכה לכבוש את סודן, או להגיע להסדר עם סודן, שיאפשר לצבא המצרי לעבור בשטחה של סודן. בכל מקרה, אם היא מתכוננת להרע לאתיופיה, מן הראוי שצבא רציני כמו הצבא המצרי, שרוכש המון טנקים ומטוסים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, יבנה תשתיות בגבול שבין מצרים לסודן, מחסני תחמושת, מרכזי קשר, אפשר יהיה לתקשר עם הכוחות, שדות תעופה, מוצבי מקם, ואז או שיגיע להסדר עם סודן ויעביר את החיל הזה דרך אדמתה, או שיכפה את זה עליה ולא ישאל אותה, ויקה באותו סכר שמאיים. הפלא ופלא, לכל אורך הגבול הזה לא נוספה עמדה אחת. כן. אז התירוץ שמצרים מתמודדת, או מכינה את עצמה להתמודדות על רקע גזלת המים של אתיופיה, זה שקר וכזב. אין הכנה צבאית מצרית להתמודדות צבאית עם אתיופיה על רקע הסכר, בגלל שאין תשתיות. עכשיו, זה לא אומר שמחר 12 מטוסים מצריים לא ייסעו ויפציצו את הסכר הזה. זה ודאי שכן. אבל האם זה אומר שהם מכוונים אלינו? אבל זה לא מסביר את כל הטנקים וכל הצוללות. כן. אז אתה אבל למעשה מסיק מהתשתית, אתה אומר, תסתכלו על התשתית ותראו מה הכוונה של התשתית עצמה, ומזה תסיקו את הכוונות. תראו איפה בונים את התשתיות, ותבדדו את זה על ציר הזמן. כלומר, אם יש איזושהי תופעה, תרוצו ישר לתאריכולוגיה, מתי היא החלה, ואז תתחילו לחשב. ואני אתן דוגמה. אוקיי. מצרים מאוד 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 מעצימה את הצי שלה. הוא היום במקום השמיני בגודלו בעולם, שאני אומר השמיני בגודלו בעולם, זה מתוך רשימה של 140 ציים. היא ממש בשורה הראשונה שאחרי ארצות הברית ורוסיה ועוד כמה מדינות. משהו אדיר יש לה. והיא לא רק שהיא בונה את הצי הזה, היא גם בונה נמלים. אלה שעושים מודיעין כוונות,
אומרים זאת בקולם הם, ולמעשה הם כותבים את זה. אומרים, בוודאי שמצרים רוצה בונה צי. זה כל כך פשוט. במצרים יש רכוש ימי בים התיכון, יש לה גז. וכל מדינה רוצה להגן על הנכסים שלה, וכיוון שיש לה המון גז בים התיכון, אז היא שמה המון צי בכדי להגן עליו. ולכן, עובדתית, מה שדקל אומר שהצי המצרי גדל, זה נכון. זה שהוא אומר שהם בונים 8 נמלים, גם זה נכון. אבל זה מחשש שמישהו יגזול להם. ואם אותם גורמים נשאלים ומי רוצה לגזול את הגז, אז הם אומרים, זה פשוט מאוד, טורקיה. כן. טורקיה מצאת האוצר הזה שיש בימי הים התיכון, חומדת אותו. וצבא מצרים, הצי המצרי, בונה את עצמו. כן. זה קשקוש, זה הבל, וריק ורעות רוח. בגלל שהם לא יודעים לחקור תשתיות. עכשיו אני אסביר. כן, מה זה כן, אם זה לא זה? נגד מדינת ישראל, זו הפרשנות שלי. כן. אני יכול גם להסביר את זה. זה מה שאני אשמח שתסביר, כן. ממש, זה חשוב. עכשיו, למה אני אומר זה אבל וריק ורעות רוח? מתי שהתגלו שדות הגז, זה מפורסם בעולם. אתה יכול ללקט מהעיתונות בעולם, אתה לא צריך להיות איש מודיעין מ-8200 עטרו סודות. ברגע שמתגלה שדה גז בעולם, כל העולם יודע על זה. זה משפיע על כל העולם, על מחירי הגז בעולם וכן הלאה. אם אנחנו נעקוב אחר התגליות של שדות הגז בים התיכון, ונראה מתי מצרים גילתה איזשהו שדה גז ששווה לריב עליו, לא שאין לה גז, אבל אם יש גז שמפיק $100 ולקנות סוללת $1,000,000, זה אידיוטי, בשביל מה שילך. אם אתה קונה צי, אתה רוצה להגן משהו ששווה להשקיע, לפחות את העלות של הצי, בשביל מה... כן. ומי שעושה עבודה כמוני, ובודק את ציר הזמן, אז רואה שהטוריה הראשונה נתקעה בנמל הראשון בערך, אני לא זוכר כרגע את התאריכים, אבל נגיד 2012. וזה בערך המועד שהתגלו סימנים לכך שיש אפשרות שיש גז במצרים. נגיד, א', התגלית הזאת היא במזרח הים התיכון, מצפון לאל-עריש. והנמל נמצא 1,000 קילומטר, על מה שבונים מ-2012, 1,000 קילומטר משם בגבול עם לוב. אז אם אז, כשהתגלה שדה הגז, מיד המצרים אמרו, יש לי גז, אני חייב להגן עליו, אני לא יכול לתת שהנכס הזה... אם לוקחים את הנמל הזה, הטרקטור הראשון עלה לאדמה לבנות את הנמל ב-2012, אתה צריך לקחת בחשבון שלתכנן נמל לוקח לפחות 3 שנים. אתה לא צריך לדעת את זה, אתה צריך להתייעץ עם מהנדסים, זה מה שעשיתי. לא בונים נמל, אומרים, משה, יש לך איזה, אולי בוא תבנה לי נמל. כן. זה מחייב סקרים של רוחות, של זרמים, לבחור את המקום, לתכנן איך אני מביא את הזה ומה אני עושה כאן, והאם המזח ילך ישר או בצורת רייש. תכנון לוקח זמן. תכנון של נמל במקום שמלעולם לא היה נמל, בשיחה עם 2 מהנדסים גדולים, זה כ5 שנים. שהיא מדינה, היא נגלה לנכס, ואז היא שולחת את המהנדסים, טוב, אני רוצה להגן על הנכס, ואז מתחילים לעשות סקרים, שתים באוניות, ובודקים עומקים, ורואים פה ואיפה הרוח, ואיפה שווה, ואיפה כדאי, רוצים גם שזה יהיה זול, לא.
ואז אם לוקחים את הנמל, שהטרקטור הראשון עלה ב-2012, מתברר שזה היה ב-2009, ההחלטה לבנות פה נמל, התוכניות כבר היו מוכנות לפני 5 שנים, ואז התחילו לרכז את הציוד, המשאבים וכן הלאה. אז לא היה גז, לא היה גז, לא היה מקום על מה לריב, לכן התירוץ שהנמל שבונה מצרים במערב השטח שלה, הוא להגנה על שדה הגז שהתגלה באל-עריש ב-2012, זה הבל וריק ורעות רוח, זה קשקוש. כן. זה סוג המדע שאני עמל עליו. אתה, חשוב לציין, יש לך בעצם אתר שהוא בעצם מאגד את כל המחקרים שלך. לא, רק גם פרסומים של אחרים. כן. גם של אחרים, נכון. כן, לא רק את שלך, אבל אתה עושה שם עבודת בעצם מודיעין פרטית מדהימה, ואני גם מפנה את כל המאזינים, אם מישהו מרותק עכשיו מכל מה שהוא שומע, והדברים האלה לגמרי נמצאים בחלקם שם, אני לא יודע אם זה ספציפית, קראתי הרבה דוגמאות למה שאמרת עכשיו, ואני רוצה ברשותך שנבהיר את הנקודה של הכוונות שאתה חושב שיש למצרים בנוגע לישראל, ולמה מפרשים אותם לא נכון, אבל גם מה הם ברמה כללית, לדעתך. באופן כללי, הסכם השלום שמצרים חתמה עם ישראל, היה למורת רוחו המוחלטת של הצבא, וכפי שאני משער, גם הנשיא לא היה מעוניין בזה. זה לא היה סיפור שמסופר בתקשורת הישראלית, שהיה איש רע שחרש רע עלינו בשם סאדאת. והוא רצה להידבר איתנו, אבל הוא רצה להידבר איתנו מעמדה של כוח וכבוד, ולא מעמדה של תולעת מסכנה, ולכן הוא יצא למלחמה ביום כיפור, להשיב את כבודו שנרמס בששת הימים, ואז מעמדה של מנצח או אדם שווה ערך, ואז הוא החליט לדבר שלום עם ישראל. אני לא מאמין בתפיסה הזאת, אבל זה קשה להוכיח בצילומי לוויין. אני חושב שאפשר להוכיח. כן. אפשר להוכיח, אבל קשה. שאני אומר. כן. לא, אני לא רוצה כרגע, זה סיפור ארוך. כן, אני מבין. הסיבה, הרעיון, אם הוא באמת היה רוצה ככה, אז ב-74 היה צריך לחתום הסכם שלום, אחרי שהכבוד המצרי שנרמס הוא שב, אז בבקשה. על ידי הוויתור על שטחים. לא, בזה שהוא עיקר בנו ביום כיפור. בעצם ההפתעה עצמה, כן. זה חלק מהרצף. הסכם השלום היה ב-79, למה הוא חיכה 5 שנים? כן. מה ההסבר שלך? זה נכפה עליו, הוא לא רצה בשלום, אבל כרגע נעזור. בעובדה, וזה אני יודע שאפשר להסתמך עליה, בגלל שאז הייתי בשירות, מיום חתימת ההסכם, עוד כשהדיו הייתה רטובה, משהו כזה, הוא עמל לקרסם בו, להפר אותו, בשיטת העז והדונם. פה איזה גדוד חורג, ופה איזה פלוגה, ופה איזה קונצלה, ושם איזה מחסן תחמושת, וככה, כל מיני כאלה, עקיצות כאלה. כן, מבחינת גבולות. לא, שחילה. עוד ככה. ואז הייתי בשירות, הייתי מופקד על יישומו של הסכם השלום. זה היה חלק מהג'וב שאני כאיש מודיעין הייתי מופקד, אני איש תשתיות. אז אני הייתי אמור על כל תשתית שהוא בונה בניגוד להסכם לדווח. וכשהייתי מדווח על חלק מהתשתיות, היו אומרים לי משהו בכזו הלשון. דקל, אתה אומר שהוא בנה מוצב פלוגתי ברס סודר. אנחנו לא מתווכחים איתך אם אתה אומר, אתה יודע. מה עוד שזה רואים בזה בתמונות. אז קשה להתווכח. רואים את זה, אני יכול להוכיח את זה. זה לא איזושהי אמירה שאני מדבר על רחשי ליבו. אני מראה שבו... אבל האם אתה רוצה הסכם שלום שכל כך עמלנו עשרות שנים של שלום עם האויבת הגדולה, אתה רוצה להפר בגלל איזה פלוגה ברס סודר? כן. דקל, אנחנו מציעים לך לא לדווח את למרות שרואים ומסכימים. כן, אבל מה?
האמת היא היה מקרים לא מעטים שהתכופפתי, שזה טיעון. אתה רוצה מה, להתקוטט על מה? אז הוא באמת פייר, נו. כמה מזה אתה רואה היום? לא, הסוף. תכף נגיע. בכל מקרה, כבר אז התחילו הפרות, אבל גם אז אני לא, זה מופיע גם בספרי, בדברים שהיו נראים חשובים לא ויתרתי, וזכיתי לאיומים תמיד כשיש איום, אתה צריך לקחת את המאיים. היה לי מפקד, איש נעים הליכות, באמת. מעולם לא הרים את הקול, ומעולם לא צעק. הוא מנהל את העסק ברוגע, מה שנקרא. ועליי, כשאני באתי ועמדתי על שלי, כשיש הפרה משמעותית של צבא מצרים להסכם השלום, הוא איים שהוא ישחט אותי ככה, את התנועה. עכשיו, איש מפקדים שזו תנועה רגילה אצלהם, הם עושים את זה בבוקר כל פעם שהם... לגמרי. אבל זה לא אופיו של האיש. בכל כן, זה לא משנה הסיפור, אני עמדתי על כך, התברר שאני צודק, זה לא הסיפור. אני מדבר על המגמה הכללית, בוא לא נהרוס את העולל הזה, שהוא בקושי לומד לדבר, עם כל מיני תלונות קטנוניות על פה פלוגה ושם פלוגה. כן, עולל אתה מדבר על ההסכם שלום. כן, שכל כך ייחלנו בו לה. אמנם הילד יצא קצת מפגר, אבל זה ילד שלנו. מה אפשר? כל הילדים יוצאים מוצלחים. והיינו באמת שמחים שזה יהיה שלום עם שוויץ וזה, אבל זה מה יש, וכל מיני משיכות כנפיים כאלה. בכל מקרה, מאז שנחתם הסכם השלום מצרים, עמלה ללא לאות, בקרסומים ועוד דונה ועוד קונצלה, וכנראה שהתיאבון שלהם הולך וגדל, הולך ומתעצם, והיום לא נשאר שריד ופליט לכל ההסכמות של הסכם השלום. הרעיון המרכזי בהסכם השלום בין ישראל למצרים היה, שאנחנו ניתן למצרים את כל אדמת סיני עד הגרגר האחרון, ובתמורה אנחנו נקבל סיני מפורזת, עם לכאורה בכאילו דיוויזיה מצרית בשל הכבוד. כלומר, מה שאנחנו השגנו זה פירוז סיני, אבל בכדי שהכבוד המצרי לא ירמס עד אפר, אז בהסכם הותר למצרים להחזיק דיוויזיה עד 60 קילומטר מהתעלה, כשהמרחק הגבול בין התעלה לבינינו זה 200 קילומטר. כלומר, 60 קילומטר מותר להם להחזיק 22,000 חיילים, וכל היתר, אף חייל מצרי, אפילו לא חייל חמוש באקדח, אסור לו להימצא. סיני זה אזור פיתוח אזרחי. זה ההישג שמדינת ישראל השיגה בעקבות הסכם השלום עם מצרים, היא החזירה את כל האדמות שהיא כבשה, וקיבלה את פירוז סיני, על מנת שבבוא היום, אם השלטון המצרי יתהפך ליבו, יקרה לו משהו רע, והוא בכל זאת ירצה לשוב לסיני, יהיה לנו מרחב של סיני ריק מצבא, ויאשר לנו לגייס את המילואים וכן הלאה. זה בערך ההישג. וההישג הזה לא נשאר פירור לא, להפך. היום בסיני באופן כללי יש כוחות בערך פי 3 ממה שמותר בהסכם. כשאני אומר כוחות, זה לא רק הצבא, אלא בעיקר, וזה הנושא המרכזי, התשתיות. ההסכם השלום נבנה ככה, מה שהיה לנו ניסיון רע עם המצרים בהסכמים קודמים, שזה לפני הסכם השלום קדמו 2 הסכמי ביניים, זה לא היה מלחמה ושלום, אלא באמצע. ושם ראינו כל מיני קונצים שהם עשו כבר אז. אז הסכם השלום אומר ככה שא' מותר להחזיק בסיני 22,000 חייל, בכדי שהם לא יתחכמו, ההסכם גם מונה בדיוק כמה טנקים וכמה תותחים וכן הלאה, ואומר עוד 2 דברים, ויבנו אך ורק התשתיות לכוח זה. כלומר, מותר לבנות תשתיות לאותם 22,000 חייל. אז אנחנו יודעים ש22,000 חייל צריכים
לדוגמה, 50 מחסני תחמושת, אז מותר לבנות בסיני 50 מחסני תחמושת. אם 22,000 חייל צריכים מחנות צבא, אז X מחנות צבא, וכן הלאה. מה שיש היום בסיני זה פי 3. אם לוקחים את אותה דיוויזיה שהסכמנו שני הצדדים הסכימו עליה, שמותר לבנות בסיני, והם מפרקים את זה לגדודים, מגיעים ל-47 גדודים. היום בסיני יש מחנות ל-180 גדודים, המחנות שאני עוקב אחריהם. מחנה זה תשתית קבע, לא עלים, שמישהו בא והשקיע בטון לבנות אותו. אז יש תשתיות ל-180 גדודים. כאן באה עוד פעם תואנה שקרית בעליל, של מבוססת או על ידי אנשים שבזים לנתונים, או אנשים שמעלימים נתונים, אני לא יודע איפה האמת. ואז כולם אומרים לך, תשמע, זה לא בדיוק ככה מה שאתה אומר. אנחנו הסכמנו שלמצרים יהיה יותר כוחות בסיני, בגלל מלחמתם בדאעש. עובדה שהיא נכונה. אתה מדבר ברמת רוויזיה להסכם עצמו? אנחנו הסכמנו שאם יכניסו לסיני יותר כוחות ממה שכתוב בהסכם. הסכמנו לזה, בפועל. כן, זה נכון. כן. זה פשוט נכון. הבנתי. אבל זה כזב ורמאות ושקר. זה לא באמת? אנחנו הוסכמנו. נכפה עלינו. נכפה עלינו. עכשיו, מה הסיפור? א', כפי שאמרתי, ההסכם אמר שמותר לבנות אך ורק כוחות לדיוויזיה, אבל הדיוויזיה היא רק במרחק עד 60 קילומטר ממזרח לתעלה. משם אסור לאף חייל מצרי להימצא, במשמעות אף בית מצרי ושום תחמושת ושום כלום. ולא רק זה, גם ההסכם אומר מפורשות, אם אני לא טועה, ולא יבנו שדות תעופה, ולא יבנו זה, ולא יבנה זה. רק הדיוויזיה, אנחנו יודעים מה זה דיוויזיה, וגם ההסכם מונה כמה תותחים וכמה טנקים. כן. ואם מונים את כל התשתיות שנבנו לפני שאנחנו הסכמנו על ההסכמה הראשונה, אז מתברר שכבר אז היה להם בערך פי 2 מהמותר. כן. אז זה לא בדיוק אמת להגיד שאנחנו הסכמנו, אבל לדברי דברי האלוף עמוס גלעד, שהוא היה הנציג של מדינת ישראל במסעים ומתנים עם מצרים, יש לו, ככה אומרות האגדות, שעות סיסי, יותר מה שיש לאשתו של סיסי, עם סיסי. וואו. ככה זה הסיפור. הוא כמובן היה נציג של חיל המודיעין, וכמובן רץ על הקו קהיר תל אביב. והוא כותב, ואת מה שהוא כותב אפשר לצטט ולראות את זה, וגם אני חושב שגם הוא אומר את זה בקולו הוא, וזה מוקלט ומוסרט. והוא אומר את האמת. כשהתחיל הסיפורים עם דאעש וכל האגדות לבית פורסייט, המצרים פשוט קמו והכניסו כוחות לסיני. לא באו אלינו עם דמעה קלה בעין, ואמרו, תראו, יש בעיה עם דאעש, הדאעש האלה מפגעים בנו, אבל גם לכם יש עניין שלא יהיה דאעש בסיני, דאעש גם יכול לפגוע באילת, כן. והוא ניסה לפגוע באילת. היה גם הסכמה של ה-UN, של האום. האום קיים כל הזמן ולא עושה שום דבר, כל הזמן זה לא... כן. זה סתם עציץ, כמו בחדר. יש עציץ שקוראים לו אום. הבנתי. אבל מה שאומר עמוס גלעד, שא' הם הכניסו כוחות, לא באו בבקשה, ואז שאנחנו, לא יודע, איזה קול אמרנו, רגע, לא, מה אתם מכניסים? בסוף הוסכמנו להסכים. כלומר, תוספת כוחות שיש בסיני,
זה לא שהיה איזה מצב חדש של דאעש, ובעקבות המצב החדש של דאעש, יש עוד כוחות עודפים בסיני. והדוגמה הכי טובה זה אל-עריש. רוחבו של סיני זה בערך 200 קילומטר, קצת יותר. הצבא המצרי מותר להיות רק במערב סיני, 60 קילומטר. במילים אחרות, אל-עריש, שהיא נמצאת 60 קילומטר מהגבול שלנו, היא נופלת בוודאות רבה בתחום של אף חייל מצרי נושא אקדח אסור להימצא. והנה, יש מחנה קבע של חטיבה באל-עריש, הרבה שנים, לפני שהיה בכלל ארגון כזה שקראו לו דאעש. זה חלק מהזחילות העתיקות של... אני מבין. של סאדאת ומובארק, ואם מסכמים ככה בקצרה, מה יש בסיני? אז בסיני יש היום מחנות קבע ל-180, כן, קרה עוד משהו. לפני כשנתיים, אז יש תירוץ שקרי, בעליל, שאנחנו הסכמנו להכניס כוחות. נגיד, אני לא בטוח שאנחנו הסכמנו לבנות 3 שדות תעופה צבאיים בסיני. אני לא מכיר בתקשורת איזושהי הסכמה ישראלית. אני לא מכיר אף הסכמה ישראלית לבנות 3 מוצבי רדאר, מקם מה שנקרא בסיני. זה לא שייך למלחמה בדאעש. לדאעש אין מטוסים, אין לו טייסים, הוא לא צריך רדארים. אם יש מוצבי רדאר בסיני זה נגד צה"ל. אין למחבלים שום כוחות אוויריים, והמוצבי רדאר האלה נבנו הרבה לפני שהארגון שנקרא דאעש בכלל בא לעולם. זה הכל כזב ואמרי שקר. אז מה היום? אבל היום, לפני כשנתיים, אנחנו מדינת ישראל, יצאנו בהזהרת מסע, שאזרחינו לא יבקרו בסיני בגלל הסכנה בדאעש. יש לנו סכנה לחייהם של אזרחינו שמבקרים בשארם או וכן הלאה. יש הזהרת מסע, ויש לנו גוף כזה שמוציא הזהרות מסע. ולפני כשנתיים, הנשיא סיסי זימן את ראש ממשלת ישראל, דאז בנט, אליו לשארם, ואמר לו, תשמע, אני, סיסי, הכרעתי את דאעש. חשוב לי מאוד שתחודש תנועת התיירים העולמית לסיני. אתם משמשים סוג של אוניית דגל, שאתם נוצאים אזהרות מסע נגדנו, אז כל העולם אומרים, אם היהודים לא באים, אז זה מסוכן. מה שאני מבקש ממך, אדון בנט, א', תבטל את אזהרת המסע, שאזרחיך, כלומר אזרחי ישראל, יוכלו לבקר בשארם, אבל יתרה מזאת, על מנת שכולם יראו שאתה מאמין לי שאני הכרעתי את דאעש, אני מבקש ממך תחדש את הטיסות של אל על. במילים אחרות, כל פעם שמאמרים מטוס בדרכו מישראל, זה מדינת ישראל מסכנת מאות מאזרחיה, בטיסה מעל שמי סיני, בגלל שהיא מאמינה לנשיא סיסי, שהוא הכריע את דאעש, ואין סכנה שהמטוס הזה ייורט, כמו שהמחבלים ירתו בעבר. אתה לא מאמין לו. אני לא יודע אם להאמין, זה לא העניין בכלל מה שאני, האמונות שלי לא שייכות להתחיל. לא, השאלה אם אתה חושב... המחבלים בזמנו הפילו מטוס רוסי עם מאות הרוגים, והרבה מאומות העולם, כולל רוסיה ואוקראינה, נתנו אזהרת מסע כמו ישראל. אסרו על אזרחיהם לבקר, ואסרו כמובן ביטלו את כל הטיסות לשארם. כן, אבל זה הכל פשוט חוזר לכוונות. הדבר הכי מתבקש היה שבני יגיד לו, בהחלט אדוני הנשיא, אין כמוני לשמחה, אני ברצון גם אחדש את הטיסות, אבל שמעתי מפי דקל, שיש 180 גדודים, מחנות גדודיים בסיני, שזה פי 3 מהם הסכם. ואתה יודע יפה שאנחנו הסכמנו בינינו על איקס גדודים. אם באמת הכרעת את כל הדאעש,
אחורה פני קדימה צד, אפ, לעבור את התעלה. אם מחר יהיה מצב חדש, ועוד פעם יהיה איזה איומים, נדבר. אני לא יודע אם בנט ביקש את זה, אין את זה בכתובים, כנראה לא ביקש. ואז יש מצב, היום אנחנו שנתיים, אחרי אותו מפגש בשארם, פחות או יותר. הכוחות הגדודים בסיני בונים ומשתספים באל-עריש, ובאל-עריש יש טנקים שאסור לחייל מצרי להימצא, הרבה לפני המלחמת שמיני עצרת. מה עושים 100 טנקים באל-עריש? במקום שלחייל בודד אסור להחזיק רוגטקה צבאית. אסור, זה ההסכם, מה אפשר לעשות? אף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא מספרים כל מיני אגדות לבית פורסט. בקיצור, סיני מלאה בצבא, בנו מחסני תחמושת בערך לפחות פי 5 ממה שמותר, בנו מאגרי דלק ל-183 מיליון ליטר דלק. לאותה דיוויזיה שמותר בהסכם, זה סדר גודל של 4 מיליון. תעשה חשבון פי כמה דלק יש להם בסיני. יש בסיני 3 שדות תעופה צבאיים. אני לא חושב שאי פעם הסכמנו, וגם אם הסכמנו, אז בבקשה שהדחפורים החביבים של סיסי שיעלו ויעשו. זה ההסכם. אין שדות תעופה צבאיים בסיני. למה יש? למה הוא בנה? יש 3 מוצבי מקם, והדברים הכי מרגשים מהשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות, זה שהוא בעיקר בימי שלטונו של סיסי, כלומר מ-2014, יש גידול, שאמנם הוא לא נוגד את החוק היבש, אבל אין לו הסבר לוגי בכמות הגשרים על תעלה. תעלת סואץ, במלחמת יום הכיפורים על המצרים היו 10 גשרים. זה להעביר את כל הצבא למלחמה. אחר כך, במשך עשרות שנים, מחתימת הסכם השלום עד 2004, זה עשרות שנים מאז הסכם השלום, על התעלה היו 6 גשרים ומעברים, שזה גם כן מעל ומעבר לכל הצרכים של סיני, שבסיני אין כלום, חוץ מלולבים, וקצת מרים ועוד כמה שטויות, אין בסיני כלום. בוודאי לא צריך 6 גשרים, אבל בסדר, היו 6, היום יש 60 גשרים, גידול של 1000%. וכל זה נעשה ברובו, לא כל זה, רובו של הגידול הזה נעשה בימי הנשיא סיסי. וגם כאן חשוב להיכנס לפרטים. אז מה אומרים המרגיעים למיניהם? א', יש באמת 60 גשרים. זה עובדה. למה יש 60 גשרים? בהתחלה נסו להגיד את הדבר האידיוטי, לא מתקבל לדעת, בגלל שהוא רוצה לפתח את סיני. אני קמתי ישר והכרזתי וספרתי את הגשרים על קהיר. קהיר היא עיר של 30 מיליון נפש, שיושבת משני צידי הנהר, ובכל קהיר יש 17 גשרים. אז בשביל סיני, שיש בה כמה מאות אלפי בדואים מזי רעב, צריך 60 גשרים, בשביל מה לפתח את הלולבים, את מה צריך. ואמרתי אותו דבר, תספרו את הגשרים על ההדסון בניו יורק. תראו אם יש 60, תראו את הגשרים על הטיבר ברומא. אין דבר כזה, שיש על מכשול מים, שאורכו 150 קילומטר, יש 60 גשרים שהם נבנו בשנים האחרונות. אז מה אומרים החכמולוגים החדשים? סיסי הוא מגלומן. זה נכון. הוא אוהב ללכת בגדול. הוא לא רק שהוא אוהב ללכת בגדול, הוא אוהב להכריז זה שהוא הולך בגדול. והוא אומר למשל, יש, בניו יורק יש סנטרל פארק, במרכז העיר יש מין ריאה ירוקה גדולה. הוא עכשיו בונה את עיר הבירה,
ואומר קבל עם ועולם, שלי גדול משלכם פי 10. הסנטרל פארק הוא X מטרים מרובעים, הסנטרל פארק שאני בונה בעיר הבירה החדשה, הגן גדול פי 10 מהסנטרל פארק. וכן הלאה וכן הלאה, הוא בונה מגדל הכי גבוה בעולם, הוא בונה מסגד הכי גדול בעולם. כן. אז אומרים, תשמע, איש מגלומן, כל מה שהוא עושה בגדול. ואז גם קשרים הוא עושה בגדול, נכון שהאיש קצת משוגע, ובאמת אין צורך ב60 קשרים על תעלת סואץ. אבל מה אפשר לעשות? האיש משוגע, הוא חולה בפנטזיות של גדלות. וזאת הסיבה, לא בגלל שהוא רוצה להגיע מהר ולכבוש את סיני תוך פחות מ-24 שעות. הבנתי. לא, מה פתאום? הוא בגלל שהוא מגלומן. מי שאומר את זה, הוא שוב פעם לא לוקח יומן, תאריכים של התרחשויות, וסדר הפעולות. אם הוא היה עושה את זה, היה מגלה שההתעצמות מ6 קשרים ל12 הייתה כבר ב-2004. כן. מה אז? גם מובארק היה מגלומן. האיש הישנוני הזה שכמעט 80% מהזמן בילה במיטה, או עם החיות או עם מחלות. כן. אף אחד לא טוען שמובארק היה מגלומן. והאם אחריו מורסי היה... מה הקשקוש הזה? הרוב באמת של הקשרים נבנה בימי סיסי, אבל אתה צריך לקחת אחורה. כל הנמלים שנבנים, ההחלטה לבנות אותם נפלה ב-2009-2010, הרבה לפני שסיסי חלם אי פעם שהוא יהיה נשיא מצרים. הוא הגיע לנשיאות על ידי חתרנות, הוא לא הגיע בכוח ההמונים נכון, כן. זה הפיכה צבאית הוא. נכון. והוא עשה את זה נגד מיטיבו, מורסי. כן. ואז אפשר עוד פעם לחזור לעמוס גלעד ולראות לדברי עמוס גלעד, אני מעולם לא שוחחתי עם סיסי, אבל עמוס גלעד אומר שכן, שיש לו הרבה שעות סיסי, והוא אומר שסיסי נבחר לתפקיד בזמנו על ידי מורסי, הפנאט הדתי לכאורה, לשמש כשר ההגנה בממשלתו של מורסי, זה היה סיסי, בגלל שתי סיבות. א', בגלל שסיסי ידוע כשונא ישראל, למרות שהוא כזה עדין ומתנהל בחיוכים, וב', הוא ידוע כאדם שנקרא לו במונחים ישראלים דתי חרדי. כלומר, אשתו הולכת עם כיסוי ראש. כן, מוסלמי אדוק. מוסלמי אדוק, כן, חרדי. חרדי, כן, מה הסוג שלו? מבחינה דתית, אז הוא אדם מאמין. לא שסאדאת הכריז עצמו ככופר, נאסר אולי כן, גם כן היה מתפלל, אבל נגיד שזה ייצוג, וכנראה שסאדאת היה כן אדם דתי, אבל זה לא משנה. ויש לזה הוכחות שהוא דתי, עוד פעם, זה הוכחות מחקר התשתיות. כשהיה נאסר בשלטון, אז הוא אמר, הדתיים רוצים להתפלל, אין בעיה. ייקחו את השטיח, יתפסו פינה באיזה מקום, יכראו כמו שצריך לפי מצוות הדת, והתפללו. שאני גם אחראי על הצבא, לא בונה בתי מסגדים לצבא. ואם אני בונה זה משהו קטן ייצוגי כזה, כמו בערך להבדיל אלפי הבדלות בית הכנסת במחנה מטכ"ל, שאני שירתתי. זה לא היה סוד להגיד שאז, שאני שירתתי במחנה מטכ"ל, שירתו אלפים במחנה מטכ"ל, אלפים של חיילים, קצינים. בבית הכנסת היה צריף, שגם כולם היו דחוקים ועומדים, ואפשר להכניס 100 איש. כלומר, לרוב החיילים הדתיים במחנה מטכ"ל אין בית כנסת. למה מדינת ישראל לא חשבה באותם ימים שמן הראוי להקים בית כנסת
יש צרכים ביטחוניים אחרים. זה לא הנושא כרגע. כן. אני אומר, סיסי אדם דתי, איך אני יודע? בימיו של נאסר, לא היה מסגדים במחנות הצבא. אם היה איזה מסגד קטנצ'יק של, אני לא יודע, 50 מטר מרובע, לעשות וי, להגיד שיש מסגד בבית כנסת, במחנה, כן, מחנה שמשמש 10,000 איש, מה עוזר? בקיצור, בימיו של, הדבר הזה קצת התפתח בימיו של מובארק. מרגע שסיסי עלה לשלטון, היום בכל גדוד במחנה צבא מצרים יש מסגד מפואר, שאני אומר מפואר, הושקע בו כסף בצריח, זה מייקר מאוד את הבנייה. זה מראה שהאיש הדתי גם דואג לצורכי החיילים הדתיים בצבאו, וזה מראה שהוא אדם דתי. אני מבין. הוא דואג שיהיו בתי כנסיות בצבא מצרים. זו ההוכחה לכך. בכל מקרה, אם נחזור לעמוס גלעד, סיסי עלה לשלטון בגלל שהוא דתי, ובגלל שהוא שונא ישראל. לדעתו של עמוס גלעד, סיסי שינה דעתו, והיום הוא אוהב ישראל. אין לי מפתחות לליבו של סיסי. אבל מה אני כן יודע? שבשנתיים האחרונות, אחרי שסיסי הכריז קבל עם ואוזני בנט, אין יותר דאעש בסיני, היום הוא רומס ברגל גאווה את הסכם השלום, ובונה מחסנים אסטרטגיים לטילים בסיני, בניגוד להסכם השלום. אני מוצא 30 מנהרות כאלה, ומדובר בלא איזה מנהרה, מדובר במנהרה שפתח הכניסה הוא 7-8 מטרים, זה כמו מנהרות הכרמל, כן, בערך, אני קצת מגזים, אבל מנהרות הכרמל זה יותר גדול. מדובר במנהרות שנכרות באמצעים מכניים יקרים, והוא בונה עכשיו 30 מנהרות בסיני, אחרי הכרעת דאעש. כן. מה קרה? מי מת? אתה אומר בוא נסיק, אנחנו לבד את המסקנות מתוך התשתיות? אני אומר, אני לא מעניין אותי את האהבות שלו, יכול להיות שגם היום הוא רק חושב תותים, ובמנהרות האלו הוא ישים פרחים. אני לא יודע. אבל אני יודע שהוא במצב כספי נואש, אני יודע שהאינפלציה שלו היום כרגע היא 40% בשנה, והוא הולך וזורק $100 מיליון על המנהרות שאני מצאתי. אני חישבתי פשוט כמה עולה לכרות אותם. אני חישבתי, לקחתי מהנדס, אני לא מהנדס. וואו. כן. הוא הולך וזורק $100 מיליון על מנהרות בסיני. נגד מי? נגד מה? למה? זה דבר אחד. והדבר השני שהוא עושה בשנתיים האחרונות, זה הוא מגדיל את הסד"כ, את סדר הכוחות המשוריינים, הסדירים שלו, בעוד 30%. הוא עמל עכשיו על תהליך של הוספת 700 טנקים לצבא המצרי. כן. ואז אותי לא מעניין הסיפור למה וכמה, ובוא נראה את הכוונות. הנוסחה שאני מציע זה עוצמה, תוך מעקב משוקלל אחרי תשתיות. ומהתשתיות שהוא בונה בסיני, ומהתשתיות שהוא מתחזק בסיני, ושהוא עושה בשנתיים האחרונות אחרי הכרעת דאעש, אחרי שכל התירוצים, שנגד דאעש לא צריכים את המנהרות האלה, גם כשדאעש היה קיים. מי זה הדאעש האלה? זה כמה חבר'ה עם טויוטות, עם מקלעים, מי זה הדאעש האלה? זה מה שהיה נוח'בות כאלה. ברור, כן. כן, זה דאעש. אז אתה צריך לכרות מנהרה שפתח הכניסה הוא 7 מטר. כן, אני מבין אותך. ולכן מדינת ישראל שוגה בגדול ובענק, בכך שהיא לא לקחת בחשבון את האיום המצרי. אני טוען יתרה מזאת. בוא ונגיד שאני טועה, הרי סך הכל האמצעים שעומדים לרשותי הם מוגבלים. אין לי סוכנים משלי, ואני לא בטוח שיש לממשלה סוכנים, אבל בוא נגיד שיש להם. כן. אני לא יודע, אם היה להם, אז איפה הם היו
ושמיני עצרת, אבל לא משנה, נגיד שיש להם. יש דברים שאדם שמתנהל, או מדינה שמתנהלת באחריות, לא לוקחת סיכונים מתחת לסף מסוים. אני למשל, בבית אצלי לא מאבטח את המקרר, מצידי שישרף. למה? יש לי מספיק הון עצמי, שאם מחר המקרר שלי יישרף, ומקרר עולה 2,000-3,000, אני לא עשיר, אבל 3,000 שקל אני מסתדר. ואני לא עושה ביטוח, אני חברת הביטוח למקררי דקל. ואם הם הולכים, אני קונה חדש. אבל אני לא יכול להעיז לעצמי שלא לבטח את הבית שלי מפני שריפה, ולמה שאין לי מספיק הון בכדי לבנות בית אחר. אין לי. אם היה לי, אז אולי כן, אז הייתי עשיר, הייתי מבטח, הייתי עושה חברת ביטוח לנכסי דקל. כן. דקל החזקות זה נקרא. אין לי דבר כזה. מדינה, כמו מדינת ישראל, שאין לה עומק, והיא לא יכולה לאפשר לעצמה מצב, כמו שאוקראינה מאפשרת. זאת אומרת, הם יודעים מה? שיכבשו הרוסים את קייב. לא נורא. אנחנו פה נתאמן, נקנה נשק, עוד 5 שנים, אנחנו לא יכולים להיות במצב שבו ניתן לסיסי לכבוש את תל אביב, ומחר בעזר השם נבוא מנהריה ומנתניה ונכבוש בחזרה. ולכן גם אם סיסי כולו ממתקים, רק תותים הוא חושב עלינו, אסור, זה רשלנות פושעת, צריכים להעמיד לדין רמטכ"ל שלא לוקח בחשבון שמישהו מהצוות המודיעיני שלו שוגע עם כל השגיונות של הערכות, וסיסי אוהב ישראל, ואני לא יודע אם הוא אוהב ישראל, אני לא יודע מה הוא אוהב, אני לא בקיא בנבחי ליבו, ואני לא חושב שהוא עצמו יודע מה הוא יחשוב מחר. כן. דברים משתנים, דברים הם דינמיים, יש כל מיני לחצים. זה לא בדיוק אותו דבר כמו המחדל המודיעיני של חמאס, 7/10 וכל זה. זאת אומרת, זה בדיוק אותו חוסר קשב לאנשים כמוך שבאים ואומרים, יש פה סכנה, תקשיבו. גם שם היו אנשים שאמרו. כשהיה מלחמת יום הכיפורים, אחד הספרים הגדולים והחשובים שיצא אחריה, היה הספר של הפרופסור אורי בר יוסף, והוא נתן לזה שם מפוצץ. השם של הספר היה הצופה שנרדם. עכשיו, מה הוא מדמה את זה? הוא מדמה את האיש המודיעין לסוג של צופה, שעומד על ראש גבעה, ורואה למרחוק את הסוסים של האויב דוהרים, ומזעיק את העם, תתעוררו. אלה באים עלינו לכלותנו. מה קרה ביום כיפור? הצופה נרדם. הצופה נרדם, ולא התריע. מי שרואה ככה את המודיעין, לדעתי, הוא רואה את המודיעין בראייה צרה ולא ריאלית. מודיעין הוא לא רק להגיד, הנה האויב קם עלינו לכלותנו, אלא הוא גם צריך להגיד איך האויב עומד לקום עלינו לכלותנו. האם הוא יעשה את זה עם מצ'טות, האם הוא יעשה את זה עם סכינים, האם הוא יעשה את זה עם טנקים, האם הוא יחפור מתחתנו, האם הוא יבוא מעלינו, מה הוא יעשה? וגם זה לא מספיק. מתי? לדעתי אין שום סיכוי בעולם שמודיעין יגיד מתי, אין סיכוי. זה לרוץ אחרי הרוח, זה לרדוף אחרי ההבל. אין, אני איש מודיעין, אז אני כל פעם מסתכל על הכשרות התשתיות של צבא מצרים, אני רואה את עצמי כסוג של קצין הנדסה ראשי בצבאו של סיסי, ואני אמור לדווח לו כל חודש, המפקד, הכנותיי למלחמה בישראל, התקדמו כך וכך, חסר לי להשלים עוד 15 מנהרות בג'בל חשם ושריף, אני גם רוצה את הציר הזה ליד אילת, שאני רוצה לכבוש אותה נורא, קצת צריך לשפר שם את הגישרון, וכן הלאה. כן. ככה היינו עובדים, אבל התפקיד של המודיעין זה לא רק להגיד איך, כמה ולמה, אלא, וזה הכי חשוב, וזה זה הכשל הגדול של המודיעין במלחמות ישראל האחרונות, לאו דווקא השמיני, כן. שהוא לא נתן לצה"ל כלים
לנצח מהר את האויבים. התפקיד של המודיעין הוא כזה שאומר, אני מכיר את האויב, את היריב, ומתוך היכרותי את האויב, אז דע לך מפקדי, אם מחר תהיה מלחמה עם מצרים, אני אומר לך, עזוב את מפקדת פיקוד דרום שלו, שם יש אנשים נמנמים, חלושים, מצידי שישארו, להפך. יותר טוב שהם יישארו בחיים שם, הם יביאו יותר נזק לצבא מצרים, אבל אני בתור אחד שמכיר את זה, אני אומר לך, תעשה א' ב', אני מציע למפקדים תוכניות שכאלה, שהיה ותיקרא מלחמה, בניגוד לכל התחזיות, איך אנחנו, יקל עלינו להכריע את האויב מהר ובאלגנטיות. אנחנו עשינו את זה להפליא ב-1956. אנחנו ידענו שכל פעם המצרים מאיימים לסגור לנו את השייט לאילת. זה כל, מיום שיש, מיום חתימת הסכם הפסקת האש להקמת המדינה, הם מאיימים. הם הציבו תותחים בשארם א-שייח. לאיים על השייט לאילת. וכבר ב-56 אנחנו הכנו תוכניות שהיה ויום יבוא, והמצרים התחצפו ובאמת יחסמו לנו את השייט לאילת, אנחנו, המודיעין, נמצא דרך כזאת להגיע לאויב ולהשמיד את התותחים שלו ברס נצרניה. וזה מה שעשינו. במלחמת 56, תדהמה, הכינו את המצרים בתדהמה, שהגענו לתותחים במקום שהם לא חשבו איך בכלל אפשר לנוע שם בציר של חטיבה 9, ציר שאנחנו, המודיעין מצא, שהוביל מאילת לכיוון שרם, לא היה ציר כזה. אין ביקום מישהו שנסע בציר הזה, זה לא ציר שקיים שאנחנו מצאנו רק את התוואי. אנחנו מצאנו את התוואי שבו ניתן לנוע מאילת לשרם, הגענו במהירות ויחד עם הצרפתים וזה, כבשנו את כל סיני ב-56. אותו דבר אבל ביתר שאת וביתר עוז, מיום 56 עד 67, אז אני מגויס מ-62, כל הזמן עבדו אצלנו בענף השטח, בענף היעדים והגיאוגרפיה, איך אנחנו נכבוש את סיני בדרכים זולות, כשאני זולות שנצטרך פחות להשקיע דם. גם נכבוש את סיני, גם איך נכבוש את רמת הגולן, וגם איך נכבוש את יהודה ושומרון. וזאת עשינו, והצלחנו ב6 ימים לכבוש כמעט את כל המזרח התיכון. ב6 ימים, ב6 הימים, אנחנו פרצנו את קו המוצבים המצרי, לא איפשהו תכנן שאנחנו נפרוץ, אלא אנחנו באנו דרך ואדי, בחולות, שנקרא חולות חרדין, הגענו לאורפו של המערך, האוגדה של אברהם יפה, ומוטטה וקיפלה את המערך המצרי ממערב למזרח. אותו דבר עשינו ברמת הגולן. רמת הגולן זה מצוק שבראשו כל פעם שיש ציר היה מוצב סורי. אנחנו לא עלינו מול המוצבים על מנת להרוג ולשפוך את דמם של לוחמינו. מצאנו דרך בערים שאפשר להגיע ולטפס לראש המצוק, במקומות שלא צפה האויב, ומשם מוטטנו את המערך, ואכן תוך יממה ומשהו כבשנו את רמת הגולן. אותו דבר, פיקוד מרכז, זה לא משנה, אני מדבר על הרעיון של המודיעין, אנשי המודיעין של פיקוד מרכז מצאו דרך, מנבי סמואל, גבעת התחמושת, במקום שנקרא חרבת קיקה, שפלוגת טנקים טיפסה משטחנו וטיפסה לגב ההר הירדני, מוטטה את מערך ההגנה הירדני, ואנחנו כבשנו את יהודה ושומרון תוך יומיים.
את העבודות האלה, ששנים מודיעין יושב וחושב, איך אני בבוא היום אכניס לאויב הזה, גם אם הוא כרגע ידיד, וגם כרגע הוא מלא חיוכים, וכל יום הוא רק מביא לי סלסילות מלאות תופינים. גם אז, התפקיד שלי כמודיעין, זה להכין את עצמי ליום, שהדברים יתהפכו, ואני אוכל להכריע את האויב. כאן אנחנו במלחמת שמיני עצרת, אני לא רואה שום איזה טריק, איזה קונץ, שהמודיעין הכין לפני המלחמה, שאמר, אם יש מלחמה, אז תוציאו תוכנית 4, 8, 9, 6. נכון. ותעשו זה. או שאנחנו עשינו בששת הימים, כמו חיל האוויר, אבל זה לא משנה, זה צה"ל. אמרנו, יהיה מלחמה, אנחנו נתקע את השדות, נעשה ככה וככה. תוך כמה שעות לא היה שדות תעופה במצרים. אבל שחשבנו מראש, במלחמה הזאת נפתחה מלחמה, וחיכינו 3 שבועות להתארגנות, והתחלנו ללכת, ואנחנו הולכים, והולכים, והולכים, ועוד לא הגענו, ועוד לא כבשנו, ועוד לא דיברנו, ואם היו לפחות מקשיבים להרצאות שלי, אני כבר רואיינתי יום לאחרי המלחמה. יש לי שם כמה הצעות. ואחד ההרצאות אומרת, אמרתי לכם, הכל מוקלט, הכל מוסרט, אפשר לשמוע את ההצעות שלי. לא ההמצאות שלי זה גאון הדור, זה אדם שמבין שהתפקיד של המודיעין זה לאסוף מידע כזה שיאפשר לנו לנצח מהר. במלחמה האחרונה של השמיני עצרת, לא רק שלא ידענו בכלל שהם מתכוננים ממלחמה, ולא ידענו את היקף הכוחות, לא ידענו את הסדק, מה שאני קורא בעיתונות, הכל מעיתונות, אין לי מרגלים. חשבנו שכל החמאס הזה 25,000. עכשיו המסמכים יתברר זה 40,000. זה חרפה לחיל מודיעין שהוא לא יודע בכלל כמה אויבים יש לו ממולו. ממש. אז יש לי דברים שאנחנו לא נספיק בחיים, יש לי כמה, אז אני כאילו, בוא ננסה להגיע לכולם, בסדר? בכזה, בוא ננסה לשאר ממוקדים. אז כמה דחוף להגיב עכשיו לדברים שאתה אומר שאתה רואה, ואנחנו צריכים גם לגבי מצרים, זה אחד, ובכותרת על סיסי, האם הוא רע, האם הוא אויב שלנו לדעתך, האם הוא על דמותו? מבחינת הדחיפות, היינו צריכים לעשות את זה כבר ביום הראשון למלחמה, אני כבר המלצתי, שבמקביל להתארגנות של הכוחות, שצה"ל יתחיל רק ללמוד את הצבא המצרי. צה"ל לא מכיר את הצבא המצרי. הוא מעולם לא ידע, שאני אומר מעולם, בעשורים האחרונים אין אף רמטכ"ל שעשה תרגיל, שמה שנקרא לחימה מול צבאות סדרים. יש איזה קונץ, נגמרו הצבאות הסדירים בעולם, נשארו כמה כאלה הקצוצים של כל מיני נוח'בות וכל מיני כאלה שמפגעים בנו, ואנחנו נעשה לנו צבא של כמה אוגדות קטנות ומאומנות למלחמה במחבלים. בטרור, כן, קומנדו. בכדי להילחם עם דיוויזיה מצרית, צריכים לדעת את זה, צריך לדעת את החימוש שלה ואת הנשק שלה, אין את זה. כמה שאני יודע, הכל כמה שאני יודע. כן. אם יש, אז שחטתי את דבריי לריק, לא... לא נשמע לי שיש ערכות לחיל רגלים ענק של... לא צריך, א', המודיעין צריך להקים אותו. הבנתי. צריך מודיעין. מודיעין זה לא אתה אומר, אתה מודיעין, מהיום אתם אנשי מודיעין. זה מה שעושים עם ראש אמ"ן. לוקחים קצין, אולי הוא מוכשר, אפסנאי, ראש אגף אפסנאות, הוא פעם גם היה לוחם, והוא היה פעם, לא יודע, בצנחנים. כן. אתה, ראש אמ"ן. נכון. אמ"ן זה ארגון של אלפי איש, עם ידע מצטבר, עם ידע ארגוני, אתה צריך להבין מי נגד מה. אתה לא יכול לקחת את הרב הראשי שיש לו ראש אדיר כזה, והוא יודע ש"ס ופוסקים, אבל תגיד, תשמע, אתה גאון, הרי זה ידוע שאתה גאון, אז בוא, תפקד על חיל האוויר. לפקד על חיל האוויר זה לא רק להיות גאון, כן. אלא צריך גם ידע, איך טסים ואיך באים ואיך עוקפים. אתה לא יכול, ולא שמעתי מעולם שיקחו מישהו מאחורי הצאן
וישים אותו להיות מפקד חיל האוויר. אבל שמעתי המון ראשי אמ"ן, שלקחו אותם מאחורי הצאן, הם היו פעם, לא יודע מה, ראש, לא יודע מה תחפש, פצפץ, משהו, איזה יחידה עלומה בזה. אמרו לו, אתה יודע, מה אתה עושה היום? מחר אתה ראש אמ"ן. ככה שחליבה לא, אין לי בעיה אישית עם האיש. גם זה שקדם לו, וזה שקדם וקדם לו, וזה שקדם ושקדם לו. נכון. כן, יש זלזול בידע וניסיון. לא, זה לא, אי אפשר לארגן, אי אפשר לנהל גוף שאתה, אז אם ככה, ניקח את הרב הראשי, שאין לי ספק שיותר חכם מהרצי הלוי, שיהיה מפקד על צה"ל, למה יש לו ראש כזה, אז מה? נכון. אז מה זה אומר לך על הדחיפות ברמת, מה בפועל צריך לעשות? גם מי שחושב שלהקים, אז שהוא יקרא לו ולך, וזה יהיה מודיעין, לא יהיה לך מודיעין עכשיו. עוד 15 שנה אולי יהיה לך. אתה אומר להתחיל לעבוד על התשתיות שלנו, של מודיעין. כן, כן. וואלה. אוקיי, זה הגיוני. וזה טוב, אני לא עוסק באיראן. כל הזמן אומרים, בוא באיראן, יושבים כל מיני גנרלים, אני רואה בזה. ככה, באיראן יש בתי זיקוק, בוא נפציץ בתי זיקוק. והשני אומר, אתה יודע מה? באיראן יש תחנת כוח, בוא נפציץ תחנת כוח. חמוד עלי, בכדי להפציץ בית זיקוק, צריך לשבת איזה 15 שנה ללמוד מה זה בכלל בית זיקוק. כן. אחרת, מה יקרה? אתה תשלח עשרות מטוסים, תסכן את החיים של טייסים, והנזק שהם יביאו זה בין אפס לכלום. למה אני כזה גאון? עשינו זה כבר, את הטמטום הזה, עשינו כבר ביום כיפור. ביום כיפור ישבנו, ואמרנו, רגע אחד, סוריה תקפה אותנו? אנחנו נתקוף את בית הזיקוק. עלו מטוסים שלנו והדליקו את בית הזיקוק בחומס. אסד, האבא, הלסת נעתקה לו מהמקום, ברוב צחוק שהוא ראה את הפגיעות שפגענו בבית זיקוק. לא עשינו כלום. כן. צריך ללמוד את זה, צריך להבין את זה. זה שנים של עמל ויזע, ואנשים מוכשרים, או פחות מוכשרים, רצוי מוכשרים. כן. אוקיי, מה לגבי סיסי? אני לא בקיא באנשים, ואני אומר שוב, גם יכול להיות שהוא היה אוהב ישראל, יכול להיות שהוא התהפך לשונא והפוך. אני לא מעניין אותי בכלל. עצם העובדה שבשנתיים האחרונות, שהוא ממש צועד בבטחה למצב של חדלות פירעון, בנקרות, פשיטת רגל, אין ביטוי אחר. שאנשים, הבנקים הפסיקו להלוות לו כסף, הולך ומשקיע ומוסיף עוד 700 טנקים למערך הסדיר, כאן יש משהו שאסור לעבור על זה סדר היום. והולך ומשקיע ובונה עכשיו מנהרות, א' שאסור לעשות לפי ההסכם בסיני, אבל מעבר להסכם, של מה אתה בונה את המנהרות האלה? עכשיו, למה עכשיו, לא שאני אומר עכשיו, לפני 3-4 חודשים, יש בסיני באל-עריש 100 טנקים, למה אתה מחזיק את זה שם? איזה צורך הם ממלאים לך? למה אתה רומס את ההסכם רק בשביל לרמוס אותו? וואו, ואתה לא רוצה להגיד למה אתה חושב? זה לא משנה בכלל מה שאני חושב. זה ממש משנה ומעניין. מה? זה לא משנה, מדינה לא מתנהלת על מחשבות. אתה יודע שיש לך מבחינת הסתברות, סיכוי לירידת אדמה 1 ל-500 שנה. אתה לא יכול לקחת את הסיכון שבמשמרת שלך, על הבית שלך, ייפול בירידת אדמה. נכון. אין לך הון לבנות, ולכן אתה תשלם את הפרמיה הזאת. בדיוק. על הרעידת האדמה שחברת הביטוח לוקחת. אז אתה מציע, תעשו ביטוח מצרים. כן, בהקדם. זה מה שאני מציע. כן, אכן. אוקיי. ואם תעשו היום, ייכנס לתוקף אולי עוד 10 שנים. זה לא פשוט, ואני לא בדקתי את הבנק המטרות, ששם מדברים על יעדי תגובה באיראן וכן הלאה. אני מציע, במלוא חוסר הצניעות, שיקחו אנשים שכמותי, אני לא חושב שיש הרבה כאלה, שיבדקו את בנק המטרות באיראן, ואולי יש להם מה להציע לשפר. למה? אני עשרות שנים, מתוקף תפקידי, זה התפקיד שלי היה, אחראי על בנק המטרות של כלל צה"ל לכל מדינות המזרח התיכון. זה
זה המנדט שהיה לי כשהייתי בשירות. אז זה נכון שהיה לפני 50 שנה. נכון, זה היה לפני 50 שנה. אני חושב שהידע שיש לי בנושא מטרות, אולי יכול להועיל גם לחכמולוגים של היום. ואיך מגיעים לשמוע עליו? שיקראו לי, מה? יש לי טלפון, חגיב, עם החוגה. אז אנשי מי זה צריך להיות אפילו? אנשי המטכ"ל? אני לא יודע מי שמופקד על הבנק המטרות, מי שמופקד היום על בנק, אני לא בקיא האם זה סגן הרשפיץ יואב או... כן. אז מי שזה לא יהיה, שהוא אולי מקשיב, אנחנו ממש ממליצים. זה לא מי שיהיה, זה הרבה יותר, זה הרבה יותר, מודיעין זה מקצוע, אם היום בכדי לעשות חור בשן, ולסתום אותו עם איזה דבק או עם... 22 שנה אתה צריך ללמוד. 22 שנה, לא אומרים לך, תשמע, יש לך מקדחה, קח בצד על גבס, תתאמן, חודש, אתה יודע מה? קח 3 חודשים, ואתה עושה סתימות מאחר. כן. אין דבר כזה. נכון. היום שנזלת לומדים 22 שנה. ומודיעין זה כל אחד הוא בא לו ולוקח את התפקיד והולך ומחליט. מסכים. טוב, אנחנו לצערי הגענו פה לקצה. אז אני מודה לך ממש על זמנך, היה תענוג. אני מקווה שמי שהזין עד עכשיו נהנה גם כן. תודה רבה. ומה שאני מציע לכולם, רוצו לאפסנאות, תחתמו על תהילים. וואו, רשמנו.